את השנאה הגדרנו היטב, אבל נראה לי שכל מי שיראה אותנו, הדבר הראשון שהוא ירצה לדעת זה איך נלחמים במכונות שנאה. במחנה הדמוקרטי ליברלי יש ויכוח גדול איך מתמודדים עם הדבר הזה. הבעיה היא שאנחנו נמצאים בתוך סיטואציה שהיא סיטואציה שאנחנו נקרא לה יחסי כוח אסימטריים. אנחנו לא באים למקום הזה שווה בשווה. במשך 20 שנה יש פה קבוצה שהיא קבוצת הכוח האידיאולוגית, וזה הימין השמרני הלאומני, ויש פה קבוצה שברמה האידיאולוגית היא הקבוצה המוחלשת. זה המחנה הדמוקרטי ליברלי. החזק רוצה שקט. הוא צריך שקט, הוא רוצה להרגיע את הסיטואציה ככל שאפשר. שקט זה בלי ביקורת. הוא רוצה רוגע, להמשיך לעשות את מה שאני עושה, ולשמר את ההיררכיה. בואו נגיע להסכמות, ומושיט את ידי לקריאה לשלום ולכבוד הדדי בתוכנו. החלש אמור לרצות לעשות בלגן. מחאה, כעס, לאתגר את השלטון, לא לשמור את הדברים כמו שהם. מה שקרה בישראל ב-20 השנה האחרונות, זה שהמחנה הדמוקרטי-ליברלי, שאמור היה להיות זה שיאתגר, זה שיגיד, אני לא מוכן לדבר רק על ה-80% שאתם רוצים לדבר עליהם, כי ב-20% יש את הקיצוניות, ואת השנאה, ואת הכיבוש, ואת האי שוויון, ואת כל הדברים שהם האג'נדה שלי. אתם אומרים לי, בוא נדבר על ה-80%, אבל אתם באמת מתכוונים, בוא נדבר רק על הדברים שאתם מובילים, המחנה השמרני-לאומני. אני לא רוצה להיות חלק מזה. 95, ריאקציה ראשונית לרצח רבין, צו פיוס. החברה הישראלית אומרת, בוא ניפגש דווקא עם הקיצון. האינטואיציה שלנו אומרת, כדי להילחם בשנאה, צריך לחבר. השאלה, מה המס הנדרש כדי לחבר? החיבור בין קבוצות שונות, כמו שהוא נעשה בחברה הישראלית בשנים האחרונות, הוא אומר, בואו תשבו איתנו, שאנחנו הקבוצה הדומיננטית, הימין, הלאומני, השמרני, תקבלו את חוקי המשחק שלנו, ואם תקבלו את חוקי המשחק שלנו, אנחנו נשב ונדבר ביחד, ואז נדבר על המשותף בינינו. המחנה הדמוקרטי-ליברלי, במשך 20 שנה, עד ינואר 23, בטעות חשב שהוא עדיין אחראי על החיבור ועל הממלכתיות. חשיבות של האחדות בחברה הישראלית היא נושא קריטי ברמת הביטחון הלאומי שלנו. אתה לא יכול להיות אחראי על החיבור והממלכתיות. שבו זמנית דורסים אותך. שאתה הצד החלש. אני הולך להיפגש עם רבנים ואני לא מוכן להתעמת איתם על דמוקרטיה, על קדושת החיים. אנחנו לא רואים מצב שמה שהיה ימשיך להיות. את התרבות, זה פיגור הכי גדול, בפשע. בני ישיבות אי אפשר להזיז בשביל. כזה צריך לשבור בשביל. אתה יודע, עשרות אלפי האנשים שמגיעים לסלונים של הרבעון הרביעי, מגיעים לשם כי זה מרגיש מאוד נעים. התנועה הזאת היא תנועה של אזרחים, לבוא ולפעול, לבוא ולהתווכח. אנחנו בסיטואציה פסיכולוגית קשה, כולנו. ובתוך הדבר הזה אנשים מחפשים קצת דביקות ודבש. תנאי הסף לשיח הזה הוא שאתה מתפרק מהערכים שלך בכניסה לחדר. וברגע שהתפרקת מהערכים שלך בכניסה לחדר, אנחנו מאפשרים שימור של הסטטוס קוו, או אפילו תורמים לשימור הסטטוס קוו. ובדבר הזה יש נזק שהוא נזק מאוד גדול. לצערי, אני חייב להגיד, למה שאתה עכשיו מצייר, הודבק השם ממלכתיות. יתפס לצד אחד זה... ולקרוא לזה ממלכתי זה בדיחה. רטוריקה הזאת של בני גנץ, של חילי טרופר, היא לא נושאת ממלכתיות. אנחנו לא מתנצלים על זה שהביחד חשוב לנו. היא קליפה ריקה של חוסר רצון להתאמת. היא באמת מאמינה שהיא תוכל בדרך הזאת לצבור כוח ולחזור לשלטון. ברוב המכריע של האנשים האלה, אני לא חושד בכוונות רעות. חס וחלילה. לא חושד בכוונות. גם אני לא. אני אפילו בספר אני קורא להם אנשי הכוונות הטובות, זה המחשבה הטקטית שאומרת, אם אנחנו נשב על הממלכתיות, אנחנו נחזור לשלטון, וכשנחזור לשלטון, נחזיר את המדינה למסלול. מבחינתם, הם אומרים, בתוך הסיטואציה שהחברה הישראלית נמצאת כרגע, החיבור והביחד יותר חשובים מלהתעקש על ערכים שהם ערכים שכנראה אתה ואני חושבים שהם חשובים יותר, ויש פה עניין של סדרי עדיפויות. גנץ לוחץ יד לאיתמר בן גביר אצל בן צור. רע מאוד. טעות גדולה, שוב, אני חושב שגם הוא יודע שזו טעות גדולה, למרות שהוא ניסה להצדיק אותה אחר כך. שמישהו מגיש לי את ידו. בין העם היהודי. אני לא אלבין את פניו. יש את הטיעון הזה שגם התקשורת משתמשת בו, וגם, שוב, אני אגיד, חילי טרופר, מתן כהנא. אם תוקפים אותנו משני הצדדים בכזאת עוצמה, כנראה שאנחנו בדיוק במקום הנכון. נכון. אני השפיות, כי שניהם תוקפים אותי, במקום מה הערכים שלך, על מה אתה נלחם. אסור שנחזור למציאות הפירוק החברתי של השישה באוקטובר. כשאתה ממקם את עצמך במרכז ומחכה שיתקפו אותך משני הצדדים, או מקווה או מאמין שזה הדבר הנכון, אם המרכז הזה הוא הברומטר שלך, בוא נראה לאן הוא זז. אם בן גביר לוקח את הסיפור עוד ועוד ועוד לקיצור, אתה זז איתו? איך עזרת היום לשחרר את הרצון? למה אתה קשור לשמאלנים? המיינסטרים הישראלי מקבל, מנרמל,
את בן גביר, כי הוא הזיז לנו את כל העולם מחוגה. זאת המהות בעצם, כי מה שקרה פה ב-20 שנה האחרונות, נכון. תהליך נרמול. לגמרי. עד כדי שהנרמול הפך לאידיאולוגיה. רפיח, דיר אל-בלח, מוצרת, שמדה מוחלטת, תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים. אנחנו בקבינט! מתעסקים ודורשים מלחמה עכשיו! אתה יודע, אני לא ציפיתי מיונית לוי, אולי כן, אבל שלא תזמין את בן גביר לאולפן, כי זאת שאלה גדולה, הוא שר המרכזי במדינת ישראל, זאת שאלה משמעותית. סליחה מוחמד, אבל זו המציאות, זו האמת, זכות החיים שלי קודמת לסתובב. השר בן גביר, תודה שהגעת לאולפן שלנו הערב. ציפיתי שהיא תעצור את השידור ותגיד, כבוד השר, לא תהיה גזענות אקספליסיטית באולפן. זה לא יקרה. אנחנו לא מוכנים לשדר לציבור את הדבר הזה. ציפיתי מכאן 11, שכשקלמן ליבסקין בבוקר אומר למרואיין בדואי, הנושא של הרצח מהאדם הקודמון, זה בגנים של בני אדם. בחברה הבדואית זה נמצא הרבה יותר בגנים. הערוץ יוציא הודעה שהוא מושעה, הוא ישלם איזשהו מחיר. שניב רסקין מנהל דיון בעד ונגד החדרת חפצים לאחוזים. זה מגיע להם, זו נקמה ראויה מאוד. רק חבל שלא עושים את זה בצורה ממוסדת, כחלק מתקנון התעללות בעצירים. הוא לא עושה את זה בכוונה, הוא כבר התנרמל. זה מעניין לי את האחוז מה עשו לאיש חמאס הזה. אתה מוזמן לעשות את זה בעצמך. אני אשמח מאוד, כמה אתה רוצה? אתה רואה גם דוגמאות חיוביות. ברוך יקרא. איך מאפשרים לחלאה הזאת, חלאה? חלאת המין האנושי. אני מבקש לסיים. אף אחד באולפן הזה לא קרא לראש הממשלה בביטוי הזה. אני לא נותן לך, אבל אני החלטתי, ואני המגיש. אז אני הולך. תודה רבה, תודה לך. תודה, אני הולך. בבקשה. ואני חושב שזה חלק מאיזשהו מהלך, אני מקווה, יותר רחב, שבו יש אחריות יותר גדולה לשחקנים שונים. אנחנו צריכים להגיד לאנשי התקשורת שבינינו, שרואים את עצמם חלק מהמחנה הליברלי-דמוקרטי, אנחנו מצפים מכם אחרת. יש הרבה מאוד פעמים רטוריקה של רעל בכנסת. פגישה בין שיקמן ברסלר לראש המוסד לפני המלחמה. רטוריקה של רעל בערוץ 14. מרץ ביסון מאוד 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 הפריע הפסל של עמוד השמה שאנשים עמדו שם עם פסל שיקמן. הרבה מאוד אנשים אומרים, פשוט להתעלם. לא להתייחס. לא, לא, לא. אנחנו צריכים כל הזמן לעשות דה-לגיטימציה לרעל, לשנאה, להקצנה, לגזענות. דה-לגיטימציה זה בעצם להגיד, אצלי לא ידברו בצורה הזו. שאיפה לאחדות היא שאיפה של כל המחנה הדמוקרטי-ליברלי. אני נותן גם להרבה מאוד אנשים בצד השני. אבל המהלך כרגע, כשאתה עומד מול מכונה ששנאה היא האסטרטגיה שלה, אוקיי? אם אתה לא תעקר אותה ותחזיר אותה לשוליים, לא תהיה לך אחדות, כי זאת האסטרטגיה של הצד השני, זה מהלך לינארי. לגמרי. כדי להגיע לאחדות, אתה צריך קודם כל לפרק את המכונת העל הזאת. היה לי מחקר שידעתי שיכול להתפרסם בז'ורנלים הכי טובים שיש, וממש לא רציתי לפרסם אותו. זה המחקר שעשינו, שהראה, שבמדינת ישראל, ככל שאתה צעיר יותר, יש לך פחות תקווה ופחות אופטימיות, ופחות יכולת לדמיין עתיד שהוא עתיד טוב יותר מהאנשים שהם מבוגרים. זאת אומרת, אם תחשוב על זה, ברוב המדינות בעולם, האנשים הצעירים הם אלה שמובילים. אני יכול לנחש שיש לי הסברון. יאללה. אני בן 50, עוד מעט. יש לי זיכרון של מקום אחר, ואני חושב שצעירים כבר לא יכולים לדמיין, הם ילדו עם אותו ראש ממשלה, כמו במדינה אפריקאית. לפני 23 שנים, זו הייתה הפעם הראשונה, ששרה ואני עמדנו כך. לא רק ראש ממשלה, יש לנו זיכרון של מציאות דינמית. אנחנו ראינו דברים משתנים, אנחנו ראינו אינטיפאדה, וראינו גם הסכם שלום נחתם על מדשאת הבית הלבן. אנחנו ראינו ימין זוכר, ואנחנו ראינו שמאל זוכר. שחר של יום חדש. והבני נוער של היום, הזיכרון שלהם הוא פלט. ואחד התנאים המקדימים הכי דרמטיים לתקווה, זאת היכולת להאמין שהמציאות היא דינמית, ושמה שהיה לא חייב להיות. גרביים, הכל, יופי. אחד הנזקים, אני ממש אומר, הנזקים, הכי גדולים שנתניהו עשה לחברה הישראלית, הוא שהוא שכנע את רובנו שמה שהיה הוא שאי אפשר לשנות, ואם זה נכון, בואו לפחות נתנהל פה יחסית בביטחון, גם זה הוא כבר לא מביא. בהירות! צריך להיות מוכן לכל תרחיש. והדבר הזה, הוא מעקר את השריר שלנו, שמנסה לדמיין איזשהו עתיד, שהוא עתיד טוב יותר. אני דרך אגב חושב שהייתה פה קריסה כבר לפני 30 שנה, של איזו אוטופיה שקראו לה שלום. אף אחד בצד של המחנה הדמוקרטי ליברלי לא החליף את הסיפור לסיפור שגם הוא סיפור של תקווה. נכון. ובעצם כל מה שנותר לך זה להגיב איך בתוך עולם שבסופו אנחנו כן היינו רוצים שהמחנה הדמוקרטי ליברלי בישראל ינצח כי זה קיומי, איך כן נלחמים בשנאה.
סעיף א' במלחמה בסינה זה להציב נורמות מאוד מאוד ברורות. אנחנו צריכים להגיד לפוליטיקאים שלנו שאנחנו מצפים מהם אחרת, וזה באגרסיביות. חברים, אז בדיוק על זה. אגרסיביות זה אומר, אני צריך לשאול את עצמי, עם מי אני יושב בכנסים? את מי אני מזמין לאולפני טלוויזיה? שלום לשר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר. שלום, ערב טוב. אנחנו צריכים לשדר לציבור משהו אחר, גם ביום-יום שלנו וגם ברמה הציבורית. זאת הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, היכולת לדמיין ברמה מאוד קונקרטית לאן רוצים להגיע. לא רק לדבר על תקווה, לדבר על תקווה זה סופר חשוב, לצייר לציבור שלנו, בטח לבני הנוער ולילדים, תמונת עתיד ברורה לגבי המקום שאליו אנחנו רוצים להגיע. מה השאלה ששואלים אותי הכי הרבה כשאני הולך ברחוב או בהפגנות וזה, ממש תשים את זה כבר, יהיה טוב, נכון? יהיה טוב, נכון? ברור. יש יעד, הוא קונקרטי, אנחנו מסוגלים לדמיין אותו, ואפשר להגיע אליו. ולהגיד, זה דחוף. תחושת דחיפות היא חלק מהותי מתקווה. מה שקרה בינואר 23 הוא טרנינג פוינט משמעותי. כי לפתע המחנה הדמוקרטי הבין בצורה הכי אקספליסיטית בעולם, שהוא אם הוא ימשיך לשייט עם הספינה הזאת במסלול שבה היא שייטה, הוא ימצא את עצמו ביחד על הספינה, אבל ביחד במדינה שלא מחזיקה בערכים שהוא מאמין בה בשום צורה. כשהוא הרגיש את החרב על הצוואר, אז הוא הבין שאנחנו חייבים לייצר פה מאבק, ובמובן הזה אני חושב שאנחנו נמצאים בתקופה שהיא הזדמנות מאוד מאוד גדולה. התקופה האחרונה היא קשה, אבל אני אופטימי.